בישראל רשומים כ-2,000 דרי רחוב, רובם צורכי סמים וחלקם תשושי נפש עשויים בהזנחה נפשית וגופנית. לעומתם, אלפים נוספים מתגוררים ברחובות בשל פשיטת רגל, תאונות עבודה ויוקר המחיה. אלו מכונים על ידי הרשויות חסרי דיור. מדובר באנשים המסוגלים לדאוג לעצמם, והמקלטים, הגגונים וההוסטלים המיועדים לדרי הרחוב אינם תואמים לצורכיהם. איך הגעת לרחוב? איך הגעת לאוהל? סילקו אותי מהבית. לקחו לנו בית ש-48 שנה שילמנו שכירות. איפה? באשקלון. הבית שטענו כביכול שאין לי זכות לדייר ממשיך, בגלל שהייתי בתל אביב, אני לא עובד מאז תאונת העבודה, היה לי תאונת עבודה רצינית בשנת 2003. פריצת דיסק בשלוש חוליות ושני הרגליים שני נפגעו. והייתי משותק יחסית המון זמן. מאחורי מרדכי עבר תעסוקתי של 30 שנים בבורסת היהלומים ברמת גן. כיום הוא חי על קצבת נכות חודשית בסך 2,500 שקלים ונאלץ להתגורר במעל ארלוזרוב, המעל שנוצר בסוף מחאת האוהלים ב-2011. בסופו של יום, עיריית תל אביב רואה את עצמה כמי שהתירה למחאה להמשיך בארלוזורוב. לא צפינו את ההתפתחות למעל מחוסרי דיור. מושקע המון מאמץ בניסיון לפתור. ידינו כבולות עם מעט מאוד פתרונות. והיום הפנייה היא נעשית על ידינו. גם למשרד הרווחה וגם ובעיקר למשרד השיכון, באמירה בואו נמצא להם פתרונות ביחד. עיריית תל אביב חושבת ותמיד חשבה, וזה העמדה כאן, שאנחנו לא באים במקומה של ממשלת ישראל. הטלת האחריות על המדינה אינה פותרת את בעיית מחוסרי הדיור בעיר הגדולה. הדיור הציבורי, המהווה את אחד הפתרונות שהמדינה מציעה למחוסרי הדיור, נגיש למעשה רק למשפחות מרובות ילדים או לנכים המרותקים לכיסאות גלגלים. רוב מחוסרי הדיור נופלים בין הכיסאות. הייתי בתהליך הזה 3 פעמים והם טענו שאין לי זכות לקבלת דיור ציבורי. הטענה שלהם כביכול זה שכאילו רק נשוי פלוס 3 מגיע לו דיור ציבורי אחרי ועדות ואחרי שהוא חיכה ואחרי שזה. היום בעצם המדיניות באה ואומרת, אנחנו כמשרד הרווחה דואגים לתת איזשהו מענה לאנשים שכבר הגיעו לרחוב, במקלטים, בהוסטלים, בכל מיני מסגרות דמויי מוסד, ובסוף אולי גם נותנים איזשהו סיוע בשכר דירה. אנחנו אומרים לא, הדיור זה המפתח, קודם כל תנו לאנשים דיור. בין מחוסרי הדיור יש כאלו שמצליחים איכשהו להתפרנס. סלאבה, גרוש פלוס ילד, מעולם לא פנה לרשויות לעזרה. הוא עבר לגור במעל ארלוזורוב לאחר שהתגרש. השכר המועט שהוא מרוויח אינו מאפשר לו לסחור דירה. אז איך אתה חי? הנה פה, יש פה אופניים, יש פה סיבוב, ברזל, בקבוקים. יש פה הרבה דברים מישהו לזרוק פה ברחוב. אנשים יודעים לא לזרוק בפח זבל, על הפח, הנה. זה הכל, זרוק, הכל דברים, הנה, זה הכל עובד. אם אני רוצה כסף, אני... יש תיק, פשפשים, או תחנה מרכזית, ברזל, וזהו. יש כסף. המדיניות בארצות הברית ובאירופה ביחס להומלסים שונה מזו של מדינת ישראל. כל מי שמתגורר ברחוב מסיבה זו או אחרת נחשב למחוסר בית ומגיע לו דיור קבע, כאשר המטרה היא למגר את התופעה על ידי שילוב ותמיכה בקהילה. דוקטור שמוליק שייטוך, חוקרת מדיניות הדיור לחסרי בית בישראל ובמדינות מערביות, מספר איך השיטה עובדת בחול. מה שקורה, הם פוגשים אותי כאן על הספסל ברחוב, כשאני חסר בית, או שהם מגיעים לבית חולים שבו הייתי מאושפז והעובדת הסוציאלית קראה להם כי היא יודעת שאני חוזר לרחוב, והם מציעים לי, בוא, יש לנו מגוון דירות בקהילה, תראה 2-3 דירות, תבחר דירה ותוכל להיכנס לדירה, ואנחנו נציע לך גם דירה וגם תמיכה. דיור תחילה היא תוכנית הנתמכת במדינות רבות.
בארצות הברית לדוגמה, החוק מטיל חובה על הרשויות להנגיש רכוש ומקרקעין פדרליים לטובת חסרי בית. לעומת זאת בתל אביב, דוחים את הגישה. תקנות חדשות של משרד הפנים המתירות לרשויות המקומיות לבנות בניינים לסחירות זולה על שטחים חומים שהם שטחי ציבור, נתקלות בביקורת חריפה. אני נגד, חד משמעית, שחור על גבי עיתון, בנייה של כל דיור על גבי שטחים חומים. שטח חום נועד לבתי ספר, לגני ילדים, לשירותים ציבוריים. אין להפריט אותם, גם לא בשם מטרה נעלה, כמו דיור בר השגה או דיור ציבורי. באין מדיניות, גורלם של תושבי מאהל ארלוזרוב נתון בסכנה. בניית הרכבת הקלה תביא בקרוב לפינויו הסופי. סלבה, מרדכי ושאר יושבי המאהל עדיין כמהים לקורת גג יציבה.